בא לך לראות איפה המקום שאני מצאתי שנראה לי טוב? כן. לבית? תעשה בבקשה הקדמה לצופים. מה זאת אומרת? הקדמה לצופים. תעשה אתה. אהם. תעשה אתה. הנה, זה כאן. אוקיי. טוב, אנחנו עכשיו משחקים על הישרדות. זו סדרה חדשה. התחלנו עם פול שריון ארמור וכל הכלים האלה וזהו. לי אין שריון. במקום השריון קיבלתי קשת קצת מחושפת. אוקיי. שהיא שורפת את האוכל מיידית. אפשר נשנוש? כן, בוא, יש לי 3. ועוד כמה בתנור. אני צריך לעשות פה עלייה, כי קשה לי לעלות עכשיו. מה? אני ניגבתי את כל הפאנל. אוקיי. אני מכין חוות שוגר קיין. זה בדיוק כמו שאני רציתי להציע. יש לי חול, כי יש הוכחה שעליו זה צומח מהר יותר. מה? באמת? לא ידעתי. כן. כרגע בזבזתי חץ. לא, אמרה לי שאני פארקור. טוב. אז יש לנו פה את המקום. השמש עומדת לשקוע כדי שנזדרז. כן, יש לי מלא עץ. אז תבנה, אני לא טוב. תראה את הנוף. בית. אוקיי. את יודעת שמהר יותר לקצוץ עלים? מה? מהיר לקצוץ עלים בחרב מאשר בגרזן. אבל לא כדאי, כי זה מבזבז את החרב. איתי, אתה יודע שהקשת שלי גם יכולה להרוס את יש לה סילק טאץ'. אתה רוצה שאני אשתמש? מה, כדי לקבל את העלים? תנסה אם זה עובד. זה פועל, יש לי כבר 5 עלים. תעשה על זה. תעשה על זה. לא, על זה. וואי. יאללה, תעשה את זה. לילה. אל תדאג. ביי. דרך אגב, אנחנו משחקים עם מפלצות. תעשה בית. טוב. אין לי עץ. וקח את החץ שלך. יש לך אבן? אבן כן. 7, קח. 7? קח, מאחוריך. כן, אני יודע, אני צריך קצת חול. תשמור בינתיים. טוב, עכשיו מי הורג מה? אתה קריפרים, כי אתה צייד קריפרים. אנחנו על פיספול. אני אשנה את זה. אני כבר משנה. איזי. אוי לי. ואני כזה מכוון ואתה הורס את העלים מתחתיי. כן, אני יודע. זה מבלבל. אוקיי, לאן הולכים כדי שהם לא יהרגו אותנו? כדאי לך להזדרז אחרת יהרגו
אותנו בלי שאני אראה. למה לא מופיעים מפלצות? יופיעו, אל תדאג. בקובץ של השרת יש גם ספון מונסטרס? כן, עשיתי טרו. וואי, יש את אם האפשרות... מופיעים איפשהו קרוב אלינו, אני יורה בהם, או מודיע לך. תזדרז, מה אתה עומד במקום? נו, אני בונה. אני רואה אותך עומד במקום וזורק אליי כל מיני דברים. 21 עץ. טוב. אתה משוגע? לא צריך עכשיו עיצובים, קדימה. אני עומד למות, אנחנו עומדים למות. אל תהיה פסימי. סורי, כזה אני. קח את כל העץ שנתת לי ואת ה... מאחוריך, קח את זה. אני בינתיים מחפה עליך, למה אין מפלצות? כן, יש, סקלטון! הרגתי את הסקלטון. מה הכישופים שיש לך על הקשת? הרבה. שנייה אני אגיד לך. Protection, Feather, Falling, Respiration, Aqua, Infinity, Thorns, Sharpness, Knockback, Fire, Respect, Looting, Power, Punch, Flame, Infinity, Efficiency, Efficiency. Secret, Breaking. זה לא חוקי. מה? לא חוקי. למה לא? אתה מקבל שריון, אני מקבל את הקשת האהובה עליי. טוב. היי, יש XP למטה. טוב. ביי. תהנו. לא לך. מה? אני יודע. כן, אני בא לך, אני אקום לך עושה בסיס. תזדרז, ועם מה אנחנו מהירים פה? עם החצים שלי? ביי. לא, אין להם... אי אפשר להעיר עם חצים. אני מודע, זה היה סתם בצחוק. ואני עדיין לא מבין איפה כל המפלצות. הנה סקלטון! סקלטון די! אוי, פספסתי בחץ הראשון כי הוא זז. נו, צא מהמחבוא שלך. צא. טוב, לא נורא. הוא לא יכול לראות בנו מכזה מרחק. עוד אחד! או שזה אותו אחד! שוב! 3 חצים כבר בזבזתי עליו. אין לי כוח. פגעתי. הוא נשרף עכשיו. אני לא רואה פה שום קריפר, רק סקלטונים מופיעים. שימות! הוא ירד לתוך המים כדי שאני לא ארוג אותו. אני לא רואה פה שום קריפרים, שום זומבים, שום כלום, רק סקלטונים. אני מפחד שזה אחד ירד עלינו מהגג. יש לך דלת? יפה. לא, חכה, תן לי להיכנס. לא, יהיה פה חשוך. בגלל זה... אני אעשה חלון, אל תדאג. יש תור מהדלת. אוקיי, משהו שרציתי לעשות. כן, יש לנו את זה. יש לך עדיין את העץ הגולמי הזה? כן. מה? איזה גיים רול? פיירטיק של התפשטות אש. שלא יהיה? כן, שהאש לא תתפשט. אני עושה אחד שישמור את החפצים. כן, ואני ביטלתי את זה שאם נגיד... אוקיי, אני עושה פה אש קצת. לא יודע, זה לא נורא. יש לך עדיין עץ גולמי, תשים את זה בפנים, אנחנו מחממים אותו, יוצא לנו קול. אני יודע, אני לא טיפש. באמת? חידוש. זה מרביץ לך. אין לך כזה? נו, תשים. אני בינתיים מתאמן על האינבנטורי מנג'מנט של העדכון החדש. מה זה אינבנטורי מנג'מנט? אתה יכול לגרור דברים. מה אתה יכול? לגרור דברים. מאיפה? מה זה אינבנטורי מנג'מנט?
אני לא רואה את זה. בעדכון החדש. זה Game Rule? לא. תביא קצת עץ, אני צריך לעשות כמה לפידים ואתה שומר את העץ לעצמך. הם יכולים להגיע אלינו מלמעלה. תביא קצת עץ, יופי, תודה. עכשיו אני אשמור את הכל לעצמי. טוב, כבר יש לנו כמה לפידים. יש לך... זהו. ספליף. אני מכסה עלינו גם מבחוץ. נגד עין הרע. מזוזה. כך. כל הקור. תודה. אנחנו רוצים על 10 דקות. נו, שבי כל הקולים האלה. יש לך. מה, תביא. יפה. יש עוד? לא. אחד יש. טוב, בדיוק זה סיים את כל המקלות. Right in time, יש לנו 44, כמה אתה רוצה? קח. חצי. אופס, בדיוק חצי נתתי לך. אוקיי, יוצאים החוצה להרוג? כן, חכה. נו, סוס, לא מצליח לפתוח את הדלת. נו! איפה אתם? הם מתחבאים ממני, בואו הנה! בואו הנה. בואו! עכביש. אני רואה עכביש, אבל הוא בצד השני. למה אתה לא יוצא? בוא, חפה עליי מאחורה. אוי, התחלת להפיל אותי. חפה עליי מאחורה. חפה על הגב שלי. אני רואה שם ספיידר. לכוון. יש לי הרבה זמן לכוון. אוי, פספסתי. אוי, כמעט פגעתי, כמעט. ממש ליד הרגל שלו. עכשיו פגעתי. היי. היי. עכשיו יכולים. היי. בעשה איתך גשם, לא כיף. נכון. יפה הגינה הקטנה שעשית לנו. תודה. יפה, עכשיו יהיו מפלצות גם ביום, ולא נדע מתי היום. בוא תראה מה עשיתי, בסתכל. לא, אל תרמה. לא מרמה, נו. אתה לא צריך לחשוש, אני לא מרמה. טוב, לצאת לתקוף? בוא תראה מה עשיתי. איפה אתה? על העץ. היי. הגעת לשם. טיפסתי. הכנתי לנו פלטפורמה קטנה, אפשר לשתות קפה. פורמות קטנה שם. נחמד. כן, אני תכף אוסיף טיפה עיצוב. ואני אוסיף לפידים. ככה לא יופיעו הנה מפלצות. אם הרצפה תהיה עשויה מהאף סלאבס, לא יופיעו מפלצות ויכול להיות חשיכה גמורה. עכשיו. זומבי! אה? לראות בו? איפה הוא? שם. לא. אל תבזבז חצים. הוא יהיה דיספון. מה זה דיספון? ייעלם. כשהצ'אנק יתעדכן. אוקיי, די, נו, אני הולך להרוג אותו. אוקיי. הוא מתגרה בי. בוא הנה, גבר מתגרה. בלי לגעת בי, הוא הרגתי אותו. רק בשביל ה-XP אני עושה את זה.
אני יודע שה-XP הזה זה זבל. אתה מקליט עדיין? כן. איך יצרת את זה? אין לך פתיחה. יש לי בקיצירה. אוקיי, הרגתי את הזבל הזה. לא קיבלתי ממנו את זה כי לא רציתי. רחקתי מהבשר. וואי. שוב. לא, מה? גליץ'. מה? נפלתי מהעץ. היה לא, גליץ'. פשוט שמת כאן בטעות. אני יודע מה אני אעשה. אולי היה גליץ'. די, זה איזה מחרפן דפוק אותי. זה מראה כאילו. די נו, בלי טוגל דאון פור. אבל זה מחרפן. ממאי. היי. אם אני אפשר לעשות פה רמפה. היה לי רמפה. ולא אומרים- רמפה ישירות למים. ולא- מה לא? לא אומרים טוגל, אומרים טוגל. טרוקל. רמפה! היי, מה? יש לנו צופים. שכחתי ש... טוב, אני יוצא להרוג כל מיני כבשים וכאלה. בסדר? אתה נשאר בבית? אני על הפלטפורמה. אבל אתה נשאר פה? או בסדר. שאתה בא להצטרף? בסביבה אני באה. אז אתה בא? תכף אני... להכין גם לך סירה? אוקיי, כן. אני באה. פשוט משחק פה עם הדברים של 1.5. אוקיי, בוא. באה. אני למטה מחכה לך. טוב, אני שתבוא. אני מחכה לך למטה. וואו. כן, כן, אני יורד ברמפה. הו, הכנתי לנו פה צ'סט. יש לנו צ'סט בבית אם אתה רוצה אוי. לשים כל מיני דברים. נגיד כמו את כל הסבל הזה שאספתי. שאני לא חושב שנצטרך. שיו. שחייה הייתה כיפית. טוב, אתה בא? כן, אני מעולה. אתה צריך לרדת, לא לעלות. לעלות דווקא. למים. לא, אני פה. אה. אני פה ליד המים. יש עליך אוכל? 4 צ'יקן. יופי, יש 7. אוקיי, קח אחד. מאחוריך זרקתי לך סירה. תודות. טוב, תגיד לי אם אתה רואה את זה משהו להרוג. לא, לא חכי. משנה לי מפלצת או חיה. חכי, שאפשר- חכי. לא. מייס. לא. התנגשתי. ונשברה הסירה? לא. מצאתי תרנגולת. ויורד! אוי! פאק, יריתי לי לעצמי בסירה. לא לקלל. איפה אתה? והסירה שלך בורחת! הסירה שלך ברחה. שלי? לא ראיתי אותך עליה. זה גליצ'י. כן. וגם הביצה שלה לפני שנייה זזה. למה, מה התרנגולות האלה עושות? היא פה! אני אפספס אותה! וואי! זה מניאקי! סורי. וואו, מה? עכשיו פגעתי! וואי, אני צודק כל הזמן. אופס. התחלתי לחשוב שאני שרפתי פה את כל היער. אני הורג מלא צ'יקנס, יש לי פה 11 כבר אוכל. מבושל, כי היא מבשלת אוטומטית הריגה. אז אם אתה רואה משהו שצריך להרוג, תגיד לי. וואו, כמה תרנגולות! איפה? תחפש את הביצים. אם יש תרנגולות, יש ביצים. פה, במים. פגיעה. וואי, הנה כל הביצים. תגידי תודה, תתני לי להרוג. מתה. היא פשוט מתה עליי. אני באה למתקפה מלמטה וסטרייק. אתה יודע שאני יכול פשוט להרוג אותם במכה אחת ולפשט! כמעט פגעתי בך. מזל שזה לא PvP. כן, אז זהו, שכן. מורח. זהו שזה לא. כן, אני יודע.
ספפפפפפפ. למה צריך את הפולי קקאו האלה? עוגיות. חוץ מצבע חום. אתה עושים- יודע להכין עוגיות? כן. יאללה, אז בוא נמשיך לטראבל. אוי, אתה זוכר איפה הבית? כן. וכדי שאתה תישאר בבית ואני אלך לטייל פה. ואז תעשה טיפי? כן. או לא. לא, יודע מה. אוקיי, בוא נחזור, כבר צדנו מספיק לדעתי. היי, מצאתי עוד תרנגולת. אני במרדף. ואני הרודף בפעם. מצאתי ביצה. לא, אוסלוט. זה היית אתה דומה מאוד לתרנגולת. היי. מה זה? היי. לא, אני מחפש צבע לבן, אני רואה את הזה שלך ואני מתחיל לרדוף. ראיתי פה אוסלוט. להרוג אותו? לא. לא נותן כלום. אז מה, אבל את יכולה לבחור. היי, מצאתי את הסירה שלך. מהמם. מצאתי את האוסלוט. אוסלוט מת. רע. מלא XP. זה רע. לבל 3. מה דעתך להרוג את האנדר דרגון עכשיו? מה? עם הקשת שלי הכל אפשרי. די, נו, אל תחיה אשליה. בערך. אני כבר בבית. וזו לא אשליה. מה בא לך עכשיו לעשות? אולי נבנה איזה בית יותר מסוגנן או משהו כזה? כי זה בית נראה לי כמו זמני. אני פה הייתי לידך, אתה היית פה. אולי נבנה לנו בית יותר אמיתי. וואו, בוא תראה, יש פה אי מרחף. נראה לי שזה לאג אצלי. לא, זו סרינדר. לא, היא באמת מרחף. בוא נבנה עליו משהו. אחלה. אולי יש בית? לך סולם? סולם? יא. אני יכול להכין. איפה אתה? וואו, האי עומד רק על זה. אני יכול לטפס בלי סולם. איזה מוזר, אני משוגע. אתה איזה מספר קול. לי? אוי, זה קול, תעזור לי פה עם כל העלים. הכי כיף להרוס את העלים ביד. תסתכל, אני מטייל. אני התפקיד, אני אסייר. וואי, היית באמת מרחף? יש קול. מה? יש קול למטה. באמת? יפ. האם מרחף? אז באמת מרחף. טוב, אני מנקה אותו. גם אני. תעשה אותו שטוח. לא. שכחתי כלי אחד של איירון. מנהמת 2. מהעסקה שהייתה לנו בהתחלה. למה אני פורח עליך בכלל? אני לא. לקח לי לך עץ. תנקה קצת את האי. אוי, כבר נהיה לילה. לחזור הביתה? כן. אוקיי, איך יורדים תזכירי? למים. לא, פה! לא! יו, אני כזה כמעט נופל, מגיע לסולם, כמעט נופל עוד פעם, מגיע לסולם. איזה לחץ. וואו, רוץ! אני כבר רואה מפלצות. איפה הירידה? הנה. קפוץ למים. אופס. וואי. כמעט נפלתי. אאוץ'. גם אתה. טוב, אני בבית. זומבי רודף אחריי. באמת? כן, שמעתי אותו. אני רוצה לראות את זה. אוקיי, אני בבית הגבוה הזה שלנו, אתה זוכר? ההוא שבנית לא מזמן עם הגשר, והרמפה שלי. איפה הזומבי ואיפה אתה? אני. רואה כבש, לא כבש, תרנגולת. אימא'לה.
איפה הזומבי? אבל הוא איפה הזומבי? רדף אחריי, הוא כנראה דיספון. בא לך לרדת להביא את החפצים של התרנגולת שאני עומד להרוג? כן, ואז לקרוא? אני אעשה לך, אז אני טיפי. אוקיי, בוא, אני יורד. תאתר את הטארגט. תרד. תרד. קפוץ. מה? לא פגעת. היא מתחת לזה. כן. אל תהרוג אותה. יפה. פגעתי, מתה. סורי אם פגעתי גם בך. לא, לא נורא. יש שם סקלטון, בא לך ללכת להביא את החפצים שלו? נו. פגיעה, מת. תביא לי רגע את הקשת שלך, אני רוצה לראות מה יש לה. אני כבר אמרתי לך. כן, אבל... תחזיר אותה. זה הכל... וואי. היא הפרשס שלי. פרשס. תביא את הפרשס. תביא את הפרשס. תודה. למה החצים פה עדיין בוערים? לא אמורים להפסיק לבעור? לא. תראה, יש שם קוקונאץ. קוקו בינס. למה זה לא הורס אותה? החץ שלי הוא כל כך חד. זה מעצבן שזה לא הורס אותה. תביא, אני אביא אותם. חכה. אני מטייל לג'ונגלים, אני אביא אותם. אל תדאג, אני מחפה עליך. כדאי לך. היית מת. אתה מאיים עליי? כן. כן. מאוד נחמד מצדך. תודה. אני מחפה. קלק, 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 קלק. אני בטוח. ספוינג. טוב, המשימה הושלמה. אוקיי. בא לך להרוג כרגע סקלטון? יש מלא. נחכה. סקלטון וסולבי! בא לך ללכת להביא את החפצים שלהם כשאני הורג אותם? סבבות. טוב, תיקח סירה וירד לשם. לא, אני אשחה. אני הורג. סקלטון מת מאחוריו. לא, הוא לא מת. כרגע מת. איך תיקח את החפצים שלו? תצלו. אני מחפה עליך. ועליי, בו זמנית אם זה אפשרי. הסקלטון שם על הגבעה ויש שם זומבי אחריו. אני לא יכול להגיע אליו. אני אטפל בהם. מגיע לי קצת אקשן, לא? לא, אסור לך. אוי! כמעט פגעתי! טוב, זה הייתי מי שפגע? לא. חבל. כמה זמן אנחנו כבר מצלמים? חצי שעה כמעט. זה לא נשמע לך כמו very too much? כן, אני לא רוצה לאבד את הכל. תאבד את הכל. קריפר. איפה? מצד שמאל שלי. כמעט מתתי. הוא עוקב אחריי, אני לא יכול לעלות. בוא, אני ארוג אותו. איפה הוא? מצד שמאל שלי. שמאל שלך, אני לא רואה שם כלום. הנה, שם. על החוף. זה ימין שלך. לא, זה שמאל שלי. מת. תודה. בא לך ללכת להביא את הבק שריפה? לא, כן. חפה עליי. אני מחפה. חץ מתוח. צ'יווארו קטנה, תעשה לך משהו? לא, סתם עושה. אין אבקת שריפה. מה? לא זרק. יש, הנה. ואפילו 2. 5. שנייה, אני מזהה משהו למעלה. אולי זה האנדר דרגון שזימנתי. לא יודע, לא. אני רואה שם זומבי, בא לך ללכת להביא את... טוב, בא לך לעשות לילה טוב, בוא תכנס הביתה. די, נו. ביקשתי ממני לעשות לילה. לא ביקשתי. אתה סותר את עצמך ותכף אני אסתור לך. אני התכוונתי, בא לך לעשות לילה שלם של הריגות עוד מעט? כן, תסתכל עליי. מה? זרקתי עליך ביצה, אופס, לחצתי על קיו. היי, לא! למה? בוא נלך להרוג כרגע, בוא, הולכים להרוג. נו. אני עם הפרשס והחרב שלי, ואתה סתם עם החרב הגופנית שלך. היי.
סתם. איפה הדברים שהפרסה שלי יכולה להרוג? היי! מת. ואני הולך אני הכלב, אני כאילו... אתה מביא, אני הורג. טוב. עסק? XP, מה עם ה-XP? חמודי. אוקיי. אני מפחד שדברים יבואו מאחורי ויהרגו אותי. אתה יכול לחפות לי על התחת? היי, ילדים צופים בנו. ונגיד ביי, בוא תגיד ביי. ביי ביי. ביי. צא, תתנתק. למה? ככה. למה להתנתק? טוב. ביי ילדים. שלי. ביי. ביי ילדים.